אדוני היושב-ראש, אני לא יכול לדבר. אתה יכול, חבר שלך מפריע לך, משפט אחרון. חבר הכנסת אמסלם, קריאה ראשונה. אני אומר לך, מר נפתלי בנט, העם לא מאמין בך, העם מחכה לסיום הממשלת שמאל הזאת. תפסיקו את הערבה של הילדים המסכנים, תפסיקו לתת למי שיותר יותר ולחלשים יותר, ואנחנו מביעים אי אמון בך ובממשלה שלך. תודה רבה. חבר הכנסת אמסלם, קריאה שנייה, מספיק. אתה מכריח אותי להוציא אותך. אתה, בבקשה, בבקשה, תשמור על איפוק. לא! אתה לא מפסיק... לא, אני יכול לקרוא קריאות ביניים פה. אתה לא מפסיק להפריע, אני לא... אני נמנע להוציא אותך. אתה! חבר הכנסת אמסלם החוצה, קריאה שלישית. בריון, אלים! למה אתה כנסת שלם שלכם? תתבייש. אתה תתבייש! זה מה שאתה עושה מבוקר עד לילה, אתה תתבייש מהרצת שלו. תודה, חבר הכנסת אמסלם, תודה רבה. אני מודה לך על הברכות של בריון ושל זה, אני מאוד מודה לך. תודה לך, תודה. אלים, בריון, תודה לך. בבקשה להרחיק אותו, ורק באישור שלי הוא ייכנס למליאה. כי אני, זוהי תפקידי, זו תפקידי. אני רוצה להפנות את... אני רוצה להפנות את תשומת ליבכם. מספיק, מספיק, שמעתי אותך. מספיק, אל תגיד לי, אל תטיף לי מוסר.